אז בעצם המיקוד היום יהיה לעבוד עם ולא נגד ההתנגדות, מתוך המחשבה שבעצם מטופלים עושים את מה שהם יכולים מתחילת הפגישה. והמטרה שלנו היא זה בעצם להראות להם איך מה שהם עושים הוא בעצם בא כנגד המטרות שלהם, כנגד מה שהם רוצים להשיג. כי הרבה פעמים ההתנגדות היא לא מודעת, אלא יותר אוטומטית. וב-ISTDP, ISTDP זה Intensive Short-Term Dynamic Psychotherapy, זה גישה שפותחה בשנות ה-60 של המאה ה-20, והיא פותחה מתוך צורך לייעל את הטיפול ולקצר אותו, על ידי דוקטור דאבנלו, שהוא במקור מאיראן, והוא פיתח את הגישה בקנדה. ומה שעמד בבסיס הפיתוח של הגישה הוא העבודה עם ההתנגדות. בעצם המטרה היא להביא את ההתנגדות אל הגלוי, כדי שאפשר יהיה לטפל בה ביחד בקשר הטיפולי, להבדיל שההתנגדות היא משהו שגם המטפל נמנע ממנו והמטופל עושה אותו, ואז בעצם ההתנגדות מנהלת את הטיפול. עכשיו, פרויד בשנות ה-20, בסוף הקריירה שלו, הוא קרא בעצם התיאוריה השנייה שלו, קרא לשינוי המיקוד הטיפולי משיח חופשי ואסוציאציות חופשיות, למיקוד ברגשות, אבל בעיקר למיקוד בחרדה ובהגנות, והוא כתב לתיאוריית החרדה השנייה שלו, שמופע החרדה בגוף מסמן כי רגשות שנכווים כאסורים מתקרבים למודעות, ושם צריך להיות הפוקוס שלנו, בחרדה ובהגנות, וכל מה שמונע מרגשות לעלות. ודאבנלו פיתח את הגישה מתוך המטרה לעזור בקשיים שמטופלים חווים באמצעות קשר בטוח עם המטפל, אשר עוזר למטופל לחוות את הרגשות, הפנטזיות, המחשבות האינטימיים ביותר אשר הוא רגיל להימנע מהם. עכשיו, ה-STDP שם הדגש גם על הפן הקוגניטיבי וגם על הפן הרגשי, במובן הזה גישה אינטגרטיבית. ואנחנו מנסים כמה שיותר מהר להביא את ההתנגדות אל המודע כדי לעזור לאדם לעבוד לעבר מה שהוא רוצה להשיג בחיים שלו באמצעות הקשר הטיפולי. עכשיו, מכיוון שההתנגדות עצמה, הדפוסים שלנו, דפוסי ההתקשרות, דפוסים שמטופלים מגיעים איתם לטיפול, יש להם גם פן רגשי וגם פן קוגניטיבי, זאת אומרת, הם גם חושבים לפי ההתנגדות, והם גם מתנהגים לפי ההתנגדות, אז העבודה מול ההתנגדות היא גם רגשית וקוגניטיבית, זאת אומרת, האדם צריך להבין מה קורה כמובן בטיפול, באופן מודע, וגם כדי לפנות נגד ההתנגדות, אז הוא צריך להרגיש את הרגשות שהוא בדרך כלל נמנע מהם. ודאבנלו פיתח את הגישה כדי לעזור למטופלים להיות חופשיים מההתנגדות, להגשים את הפוטנציאל הקיים בהם. עכשיו, חוסר הבנה לגבי ה-STDP, אני לא יודע אם נתקלתם בזה, אבל זה שהיא עוסקת בזעם, בעצם שצריך להגיע לזעם של המטופל, או שהיא עוסקת בלהרגיש את הרגשות, ששניהם לא נכונים, הרגשות הם האמצעי לשחרר את האדם ולא המטרה בטיפול. זאת אומרת, זה יותר נכון כאן להגיד, האמצעי הוא להרגיש את כל הרגשות בהתאם לקשיים שהאדם מציג, זאת אומרת, צריך להיות חיבור מאוד מאוד ברור למטופל בין הקושי שהוא מציג, לבין זה שעכשיו בטיפול אנחנו הולכים להרגיש את הרגשות. אחרת אין סיבה באמת להרגיש את הרגשות, והמטרה היא להגיע לתובנה שמשלבת גם רגש וגם קוגניציה, מה שנמצא כמנבא משמעותי לשינוי לאורך זמן. המהות בטיפול היא ליצור קרבה רגשית ביחד עם המטופל, לפגוש את המטופל איפה שהוא וליצור קרבה רגשית איתו כדי לעזור לו להיות במגע עם הרגשות, עוד פעם שהוא נמנע מהם. עכשיו שאנחנו מדברים על התנגדות, אז כמובן זה שונה, כל בן אדם הוא שונה, אז זה תמיד יהיה שונה בין מטופל למטופל, ואנחנו תמיד צריכים להעריך עם מה הבן אדם מגיע. ולהתנגדות יש רכיב מודע, למשל, כמו שאמרתם, אז מטופלים יכולים להגיד, אין לי בעיה. אוקיי, או שהם לא יצהירו על בעיה. כי זאת לא הבעיה שלי, כן? זה בעיה של אשתי, לא שלי.
אני לא ממש רוצה לעשות משהו לגבי זה עכשיו, אוקיי? אלו הם בעצם מחסומים ליצירת קשר, כל עוד הם בפעולה, אי אפשר ממש להתקדם, זה רכיב מודע של ההתנגדות. והרבה פעמים הרכיבים הם לא מודעים, כמו למשל, האדם מציג את עצמו, אני רוצה, נגיד, להרגיש את הרגשות שלי, אני רוצה לעשות משהו לגבי הניתוק, אבל אני לא יכול, אוקיי? הוא מציג את עצמו כמישהו שלא יכול. זו התנגדות לא מודעת. אני עושה כל מה שאני יכולה, בסדר? אז אני עושה כל מה שאני יכולה, זה לפי מה שנמצא במודע כרגע. אז יש עוד פעם, התנגדות לא מודעת, שבאופן לא מודע היא מסתירה בעצם את היכולות שלה. אז מה שלא מודע זה הרבה פעמים המחירים של ההתנגדות וההשפעה שלהם על החיים. הרבה פעמים זה לא מודע, ובגלל זה המטופלים ממשיכים להתנהג באותו אופן, וגם ההתנגדות בעצם זה מה שהם למדו. אוקיי? מטופלים מגיעים והם עושים בטיפול את מה שהם למדו בעבר, וכולנו תמיד עושים את מה שאנחנו יכולים כדי להיות בקשר. אוקיי? גם שזה כמובן כולל לרצות, להסתיר, כל מה שנדרש כדי להיות בקשר, אוקיי? אז זה חלק חשוב בהבנה. הבעיה, מה שעושים באופן אוטומטי, התנהגות, דפוסים, הגנות, אמונות, סכמות, חרדה, מייצר באופן לא מודע את הקשיים המודעים ואת הבעיות עם מה המטופלים מגיעים לטיפול, אוקיי? אז בעצם המטופלים לא יודעים שמה שהם עושים פוגע בהם. אוקיי, הרבה פעמים חושבים שמה שהם עושים בעצם עוזר להם להיות בקשר, והם לא מבינים למה הבעיות שלהם נוצרות. וזה המטרה לעבוד עם ההתנגדות, זה בעצם להראות למטופלים איך מה שהם עושים בעצם מייצר את הקשיים שלהם כדי שהם יוכלו לפנות נגד ההתנגדות, ואז הרגשות גם יעלו באופן יותר טבעי. בכל שלב, אם יש שאלות אז, או תגובות, אז תרגישו חופשי. תעשו הניוט. אוקיי, עכשיו, כשאנחנו מדברים על התנגדות, אנחנו כמובן צריכים לדבר על הברית הטיפולית, וכשהברית הטיפולית חלשה, או שאין ממש ברית טיפולית מודעת, ואין הברה גם של ההתנהגות בטיפול, אני בעמדה שאי אפשר באמת להגיד שמטופלים מתנגדים. עוד פעם, באופן לא מודע, אפשר להגיד שכולנו, כן, יש לנו רמה מסוימת של התנגדות, אבל כשאין ברית טיפולית מודעת ואין עברה של ההתנגדות, אי אפשר באמת להגיד בטיפול שהמטופל מתנגד. לכן חשוב מאוד שתהיה הסכמה על מה הקשיים של המטופל, מה המוטיבציה הפנימית שלו, זאת אומרת שהוא רוצה לעשות משהו לגבי הקשיים, הרצון של המטופל, לעומת של המטפל או של אנשים אחרים ששלחו אותו, של הפסיכיאטר, של הרופא, של קרובי משפחה. עכשיו ביחד, זאת אומרת, לא אחר כך, לא עוד מעט, עכשיו ביחד עם המטפלת, אל עבר מטרה חיובית ומשמעותית עבורו. כל אלה מרכיבים את הברית הטיפולית המודעת. אם הם לא ברורים למטופל, הרבה פעמים זה יפגע בטיפול. אפשר לשאול על רגשות, אבל יהיה מאוד קשה להגיע לרגשות שהמטופל לא רואה בעיה פנימית שהוא רוצה לעבוד עליה. אוקיי? יצירת הברית הטיפולית, היא באופן חווייתי גם כמו כל ההליך, זאת אומרת שאנחנו מתחילים, אתם תראו את זה גם בטיפול שנראה, אז אנחנו מבקשים דוגמה לקשיים. נגיד, אם אנחנו מדברים על קושי פנימי, אז מה למשל תהיה דוגמה לקושי פנימי שאנשים חווים שמגיעים לטיפול? מה ככה אתם יכולים להגיד לקשיים פנימיים? מישהו? אישי? יכול להיות קושי ביצירת קשר אינטימי או... קושי ביצירת קשר אינטימי, אוקיי, איך זה קושי פנימי? זה גורם לבדידות, זה גורם ל... אוקיי, בדידות. יכולת לקיים קשרים. בדידות, אוקיי. בדידות, קשיים זה קצת כללי, אבל בדידות, אפשר להגיד בדידות, אוקיי? בדידות, אוקיי. מה עוד? חרדה, ריצוי, כן, אני מרצה אנשים, חרדה, דיכאון. ניתוקים. אוקיי, כן, ניתוקים, ואז כן, צריך להבין מה זה אומר, אבל כן, זה... ניתוקים, ואז להבין מה זה אומר.
כל דבר בעצם, גם חרדה בדיכאון, זה, בינתיים זה מילים, אבל כן, אלה הם דברים פנימיים. ואז באופן חווייתי, אז אנחנו שואלים, כן, מה תהיה דוגמה? או מתי זה התחיל? אוקיי? אז אנחנו מתחילים לעבוד באופן חווייתי, עבודה ב-ISTDP חווייתית. אם למשל מישהו אומר, הקושי שלי הוא חרדה, אני סובל מחרדה, אז אנחנו מבקשים דוגמה. אוקיי? מתי זה בא לידי ביטוי, שאיך אתה מרגיש חרדה, או אם הוא מרגיש חרדה, הוא נראה חרד איתנו, אז אנחנו יכולים להתחיל לשאול לגבי החרדה איתנו עכשיו. אוקיי? עכשיו, הברית הטיפולית הלא מודעת, זה משהו שפחות מדברים עליו, דאבלנו התחיל לדבר עליה ב-1984, ובגישות אחרות אז קוראים לזה פשוט בשם אחר, נגיד העצמי האמיתי, אוקיי? או הרצון של כל אחד מאיתנו להיות מי שאנחנו באמת, הרצון להחלים, הרצון לשתף פעולה עם המטפל באופן כמובן מיטיב ולא מתוך ריצוי, להיות גם באוטונומיה, ולהיות, זאת אומרת, גם להיות מי שאנחנו בתור אנשים נפרדים, וגם להיות בקשר, גם ההתקשרות, הרבה פעמים יש הרבה דגש על ההתקשרות, אבל הצורך באוטונומיה הוא חשוב לא פחות, וגם האמת היא שמאוד קשה להיות בהתקשרות, במיוחד אנשים שחוו טראומה, כשבעצם לא נוצר ממש עצמי נפרד, אז הרבה פעמים זה החלק שצריך להיות ראשון בטיפול. והברית הטיפולית הלא מודעת מתקשרת באופן עדין יותר, למשל כשמטופלים אומרים משהו לגבי הקושי הפנימי שלהם, נגיד אנחנו מדברים נגיד על החרדה או על איזושהי דוגמה, ואז המטופל אומר כן, זה תמיד קורה לי. אוקיי? או כשמטופלים עושים שימוש בשלילה, למשל מטופל אומר אני לא עצוב עכשיו. אוקיי? עם איזושהי עלייה ברגשות. זה סימן מהברית הטיפולית הלא מודעת, זאת אומרת, סימן שרגש קרוב למודעות. או כפליטות פה. למשל, אין לי מושג על מה לדבר היום, אבא שלי התקשר אתמול ואמר לי שאני כבר לא חלק מהירושה. אוקיי, אז זה גם, זה בעצם הברית הטיפולית הלא מודעת. או כאשר ההורים שלי היו נוסעים לחופשות שהייתי ילד, הייתה לי מחשבה מוזרה כזו שאני מקווה שאבא לא יחזור. אוקיי, אז זה גם סימן מהברית הטיפולית, לא מודעת רגשות כלפי אבא. ובעצם המטרה היא שהברית הטיפולית הלא מודעת היא זאת שתתפוס את הפיקוד בטיפול, והיא זאת שתנהל את הטיפול במקום ההתנגדות. אוקיי? באמצעות הרגשת הרגשות הלא מודעים, מה שהיה לא מודע, הופך להיות מודע, ועכשיו בעצם המטופל מתקשר איתנו עכשיו בטיפול, באמצעות זה שהוא מחופר לרגשות שלו, וההתנגדות כבר לא, היא לא בפעולה. אז זאת היא המטרה. אוקיי, זה חשוב מאוד. כי במיוחד שב-ISTDP אנחנו די אקטיביים, המטפל די אקטיבי, אבל זה לא רק ב-ISTDP, זה יכול להיות גם שהמטפל גם לגמרי פסיבי, אוקיי? בכל מקרה, אנחנו צריכים לוודא שאנחנו לא בנעליים של דמויות ההתקשרות, אוקיי? שאנחנו לא בעצם בתוך איזשהו שחזור עכשיו של מערכת יחסים מהעבר, וזה מאוד מאוד קשה לעשות. אוקיי? כי אנחנו רוצים לעזור, זאת אומרת, אנחנו מתקרבים למטופלים, והרבה פעמים מטופלים מגיעים אלינו שהם נפגעו במערכות יחסים, אז המערכת יחסים שהם רגילים ליצור היא מערכת יחסים בדרך כלל לא בריאה. אז אנחנו צריכים לשים לב שאנחנו לא בעמדה של אלו שמנהלים את הטיפול, אוקיי? או שהמטופל חווה אותנו ברמה גבוהה מדי כדמות פוגעת, או כדמות נמנעת, אוקיי? זה, אפשר להגיד שהמצב המיטיב זה שהמטופל חווה אותנו באופן מעורב. מצד אחד הוא חווה אותנו כמי שרוצים לעזור לו, ומצד שני, בגלל הדפוסים ובגלל ההתנגדות, אז חלק ממנו חווה אותנו כדמויות שצריך להיזהר מהן, אוקיי? ואז בעצם ברגע שזה הופך להיות מודע, אז המטופל יכול יותר לבחור ולהרגיש את הרגשות שלו
גם כלפי החלק שנמנע, אוקיי? וזה בעצם החלק של ההתנגדות. הרצון של המטופל לעבוד על הקשיים שלו הוא זה שצריך, אתם תראו את זה בטיפולים, שאני עובד על זה הרבה, הוא זה שצריך להניע את הטיפול כדי שהמטפלת והמטופלת יוכלו לעבוד ביחד. אוקיי, זה התפקיד שלנו לגייס את רצון המטופלים. והמטפלת חייבת לוודא, כי זה לא הרצון שלה שמניע את הטיפול, כמובן שאנחנו רוצים שהמטופלים יתקדמו, אבל זה לא יכול להיות הרצון שלנו אם אנחנו אלה שרוצים יותר מהמטופל, הטיפול יהיה תקוע. אוקיי, המנוע של הטיפול הוא הרצון של המטופל. וזה הדבר המאתגר ביותר בטיפול, לא להיות אלו שמובילים אותו. שאלות לגבי זה? אז עבודה עם המשולשים, בעצם, אז מטופלים מגיעים אלינו עם רצון, כמובן, להשתפר, להתקדם, להחלים, להפגיש את הרגשות שלהם, אוקיי? העניין שרגשות לא מודעים ודחפים לא מודעים, שעלו בעבר, בדרך כלל לא התקבלו על ידי דמויות ההתקשרות, וכשאנחנו ננסה להתקרב אליהם, זה יעורר חרדה בגוף, אוקיי, חרדה לא מודעת בגוף, להבין מפחד, מפחד מאירועים חיצוניים, וחרדה שהיא פחד מרגשות ודחפים פנימיים. אז עקב אירועי העבר, כאשר אנחנו מנסים להתקרב למטופלים, אז רגשות ודחפים יעוררו חרדה, ואז המטופלים יעשו את מה שהם רגילים לעשות, וזה להשתמש בהגנות, אוקיי? וכל מיני סוגים של הגנות, תלוי במטופל, רציונליזציה, ריצוי, מה שזה לא יהיה, הדחקה של הרגשות, אז זה מה שהמטופלים יעשו, וזה הדרך שהם רגילים להיות בקשר, וזה יבוא לידי ביטוי איתנו, ביחסי העברה, עם דמויות מוכרחיות של המטופלים, והמקור של זה בעבר. אז אנחנו תמיד מתחילים עם המוטיבציה של המטופל, שיכולה להיות או איתנו, או עם אנשים קרובים מהחיים, נגיד קולגות בעבודה, או המשפחה הנוכחית, אוקיי? אז אנחנו מתחילים שם, עם מה שהמטופל מתקשה בו עכשיו, אוקיי? אנחנו רוצים לפגוש את המטופל איפה שיש לו מוטיבציה לעבוד עכשיו, אנחנו מתחילים לעבוד שם, בדרך העבודה איתנו, ועם אנשים נוכחים, אנחנו בעצם עוזרים למטופל להתגבר על ההגנות ועל ההתנגדות, אוקיי? דרך הקשר איתנו, כדי להגיע למקור, בעבר ולהרגיש את כל הרגשות שהמטופל נמנע מהם. אוקיי, אז אנחנו במהלך הטיפול אנחנו שמים לב כמה מודעות יש על המטופל הספציפי שאנחנו עובדים איתו, אוקיי? כמה הוא מודע או לא מודע לגבי הדפוסים שבעצם הוא משתמש בהם לגבי ההתנהגויות שלו, כמה מודע לקשר בין איך שהוא מתנהג לבין הבעיות שלו, אוקיי? כמה מודעות יש לו לגבי היכולת שלו להתבונן על עצמו, נגיד לרפלקציה, או לשים לב לחרדה בגוף, או לשים לב לרגשות, אוקיי? המטרה היא להפוך את ההתנגדות, את ההתנהגות, לכזאת שהמטופל מודע לה, עוד פעם כדי שאפשר יהיה לטפל בה. אתם תראו את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, זה הדבר החשוב ביותר, אוקיי? ברגע שההתנהגות מודעת, אז המטופלים נמצאים בעמדת בחירה. עד שהיא לא מודעת, אז עוד פעם, כמו שאמרתי, אי אפשר באמת להגיד שהמטופל מתנגד למה שהוא לא מודע אליו, ברגע שהיא מודעת, הם נמצאים בעמדת בחירה, ואז גם אנחנו יכולים יותר לאתגר את ההתנהגות, אוקיי? אבל כל עוד היא עיוורת, אז המטופל יהיה די עיוור בטיפול ובחיים שלו. אוקיי, הסוגים של התנגדות, למשל, הם מטופלים שמגיעים עם המון מוטיבציה ועם יכולת מאוד גבוהה, אז אם יש הגנות, בדרך כלל זה הגנות שאפשר להזיז אותם יחסית בקלות, יש לה מטופלים עם יכולת גבוהה, לסט רגשות וחרדה, מוטיבציה גבוהה, כמו שאמרתי, אז זה התנגדויות שמה שנקרא שאפשר לרכך אותם יחסית בקלות, או בשלבים מתקדמים בטיפול, שהברית הטיפולית בעצם תפסה את הפיקוד, ואז מגיעים כל מיני הגנות כאלו שמאוד קל
בזכות הקשר החזק כבר להזיז אותם. זה מיעוט של המטופלים, אולי 5% מהמטופלים. יש חלק נוסף של המטופלים שהוא גם מעט, שאם המטפל הוא ספציפי ויכול לראות את ההתנגדות בכאן ועכשיו, זאת אומרת, יכולת גבוהה של המטפל לראות את ההתנגדות בכאן ועכשיו, אז זה גם יכול לעזור למטופל יחסית להתקדם מהר בטיפול, אבל כמו שאמרתי, זה חלק מועט מהמקרים, ברוב המקרים אי אפשר יהיה לרכך התנגדויות אם לא מתייחסים אליהם באופן ברור ושיטתי, בגלל שזה משהו, זה הרגלים, לפעמים זה הרגלים של עשרות שנים, וכמו שאמרתי, הדפוס הוא מאוד רגשי, אז אי אפשר להזיז אותו פשוט ככה, אוקיי? פעמים אפשר יהיה להזיז אותו כשמרגישים את הרגשות שהמטופל נמנע מהם. בגלל זה, זה מצריך יחס שיטתי לאורך הטיפול. אז סוג מסוים של התנגדות זה התנגדות לקרבה רגשית, שמטופלים הם נמנעים מקרבה רגשית גם עם עצמם וגם עם אחרים, והתפקיד של ההתנגדות, של ההתנהגות הזאת, זה בעצם לשמור. כמו שאמרתם בהתחלה, מה זה התנגדות? חלק מהעניין של ההתנגדות זה להימנע מכאב, לשמור אנשים במרחק. המקום הבטוח זה שאני הייתי לבד. אז זה ההתנגדות הזאת, זה שהמטפל מנסה להתקרב, אז המטופלים בעצם ינסו לשמור גם את עצמם וגם את המטפל בעמדה מרוחקת, הם יהיו מעורפלים, נגיד יימנעו מקשר עין, הם יותר ידברו על הדברים, ידברו על הסיבות לרגשות, להבדיל מלהרגיש את הרגשות בגוף, הם לא כל כך התחייבו, לא לעצמם ולא להליך הטיפולי, יכולים להיות מאוד אמביוולנטיים, אוקיי? כל אלה זה בעצם התנהגויות בקרבה רגשית, וכמובן שצריך לטפל בזה מיד שרואים את זה, כי זה ימנע מהטיפול להתקדם. הגנות אופי, גם בזה יש אלמנט של התנגדות לקרבה רגשית, אבל ההגנות האלה זה ממש שריון, אוקיי? זאת אומרת, שום דבר לא יכול לחדור פנימה, גם טיפול יכול להיות מאוד מנותק, יכול להיות פער מאוד גדול בין מה שהמטופל יגיד, אם הוא רוצה להשתפר, או בכלל, לפעמים הוא בכלל יהיה לו קשה להגיד שהוא רוצה להשתפר, יהיה לו קשה גם להיות עם מטרה חיובית, אז יהיה פער בין מה שהוא יגיד לבין מה שהוא יעשה, וזה יהיה הרבה פעמים סינטוני, זאת אומרת, יהיה חוסר מודעות לאופן בו הוא יוצר את הקשיים. הרבה מטופלים מגיעים לטיפול עם הגנות אופי של הרבה שנים, וזה יכול להיות עוד פעם, מגוון של התנהגויות, יש אין סוף, אז הזנחה עצמית, נגיד להתנגד ברמה מאוד גבוהה, זאת אומרת להטריס נגד המטפל, פרפקציוניזם ברמה מאוד גבוהה, רמות גבוהות של נרקיסיזם, מבנה אישיות גבולי, משנים עמדות מהר, וזה יכול לבוא גם הרבה פעמים עם חרדה גבוהה. ומטופלים שבריריים, זה מטופלים שעושים שימוש בהגנות יותר אגרסיביות, נגיד כמו השלכות, הם הרבה משליחים על האדם האחר, לפעמים יש קושי בבוחן מציאות, הרבה מפצלים, זה או הכל טוב או הכל רע, היכולת שלהם לשאת חרדה היא הרבה יותר נמוכה, והחרדה יכולה לבוא לידי ביטוי בגוף, בכאבי בטן, בחילות, סחרחורות, ירפול, קושי בחשיבה, עוד סימפטומים שבעצם יותר סימפטומים של חולי, שלא מאפשרים להם להיות נוכחים, בעצם מטופל ממש מרגיש חולה בפגישה. ההגנות במקרה הזה שמטופלים שברירים הם יהיו רגרסיביות, ולכן החרדה מציפה, בעצם ההגנות לא חוסמות את החרדה, להבדיל מטופל שיש לו יכולת טובה לדבר על הרגשות שלו, והמטופלים האלו, אז ההגנות בעצם קורסות כאשר רגשות וחרדה עולים. ולכן, במקרים האלה אנחנו עוזרים להם לבסס הגנות יותר אדפטיביות, כמו בעצם בהתנגדויות שהצגנו עד עכשיו, וזה כדי לשפר את תחושת הביטחון, ולאחר מכן אנחנו עוזרים להם להרגיש את הרגשות שלהם. אז איך אנחנו בעצם יודעים מה ההתנגדות של המטופל ומהם היכולות של המטופל? אז אנחנו מנסים לגלות מה אנחנו עובדים, זאת אומרת, מטופל, אנחנו מתחילים את הפגישה, מה נמצא, זה נקרא ב-front of the system, אוקיי? האם יש רגשות, זאת אומרת, המטופל מגיע עם רגשות,
האם יש חרדה, זאת אומרת זה הדבר שנמצא עכשיו בקדמת הטיפול, או שהגנות, וברוב המקרים זה הגנות, אוקיי? אז אנחנו מזמינים, בעצם כדי לדעת מה היכולות של המטופל, אנחנו צריכים להזמין את המטופל לראות נגיד מה הקושי שלו מבפנים שהוא רוצה לעבוד עליו, זה התחילה של הזמנה לקשר איתנו, אוקיי? אנחנו מקשיבים בעיקר עם העיניים לגוף, לתת המודע, אבל לא רק, אנחנו מקשיבים לתגובות שלנו, לעברה הנגדית, אנחנו מקשיבים כמובן לתוכן, אנחנו מקשיבים למשמעויות של התוכן, לתוכן נסתר, אוקיי? אנחנו מקשיבים בכמה רמות כדי לגלות בעצם ומה המטופל צריך עזרה ברגע הנוכחי, ואז אנחנו רואים בעצם אחד העקרונות החשובים בעבודה ב-STDP זה מה קורה כשאנחנו מזמינים את, איך הוא מגיב אלינו, אוקיי? מה התגובה של המטופל להתערבויות, זאת אומרת, האם יש התקדמות, האם יש בהירות, כן? האם בעצם נוצרה הסכמה, יש קונסנזוס לגבי מה אנחנו עושים כאן, מה הקשיים, מה המטרה, איך אנחנו עובדים ביחד, צריכים לעבוד אל עבר המטרה. יש התנגדות, התנגדות שאפשר להזיז אותה, התנגדות לקרבה רגשית, איזה התנגדות, התנגדות הגנות אופי, אוקיי? עוזרים למטופל להפוך את ההתנגדות מלא מודעת למודעת, וכל הזמן אנחנו מנסים לעזור למטופל לעבוד ביכולת הגבוהה ביותר שלו באופן בטוח, ולהגדיל אותה במהלך הטיפול. אוקיי, אז מה שאנחנו בעצם רוצים לראות זה שהמטופל זז, יש תנועה של הגוף, של רגשות לא מודעים, חרדה לא מודעת, הגנות לא מודעות, אוקיי? אנחנו רואים תנועה. עובדים, אנחנו רוצים לראות ולהרגיש שאנחנו עובדים ביחד, אוקיי? יש עבודה של צוות שעובד ביחד, להבדיל מי אנחנו עושים משהו למטופל, כן? מנסים להלביש עליו איזושהי תיאוריה או טכניקה, אוקיי? יש הרגשה של עבודה משותפת, זה מה שאנחנו שואפים אליו. ככה גם יש הרבה יותר גישה לרגשות, כי הבן אדם מרגיש יותר בטוח, ויש פחות השלכות עלינו, כן? עוד פעם, אנחנו לא מעורבבים עם דמויות העבר, פחות מעורבבים עם דמויות העבר, וככה רגשות יותר יכולים לעלות. מה שמערבב אותנו עם דמויות העבר זה, מה מערבב אותנו עם דמויות העבר? למה שהמטופל לא ייפתח? כאילו אנחנו סך הכל, אלא אם כן אנחנו באמת משתמשים בעצמנו בהגנות, אבל בהנחה שאנחנו לא. אז מה מערבב אותנו עם דמויות העבר? ההרגל, בעצם הדפוס שאני, האסטרטגיה שאני רגיל אליה. כן, בדיוק. ההרגל, הדפוסים, כן, איך אני רגיל להתמודד כשרגשות עולים. מה מייצר אבל את ההרגל הרבה טעמים? החרדה, כאילו נכון, גם החרדה והדפוסים. כאילו זה רגשות, ואז החרדה שעולה, החרדה בעצם גורמת לתחושת חוסר ביטחון, ואז אם אפשר להרגיש את הרגשות, או לעבוד ביחד על ההתנגדות, אז אפשר להתקדם. אבל אם אין את הבאפר הזה שאפשר לעבוד ביחד, אז כשרגשות עונים וחרדה עולה, אז המטופלים ילכו לדפוסים הרגילים. אוקיי? בגלל זה אנחנו מציעים את העבודה על מה שמפריע ביחד, כדי בעצם שלא יהיה צורך יותר להשתמש בדפוסים שעוד פעם מונעים מהמטופלים להגיע למטרות שלהם. אוקיי, כשהמטופל לא זז, למשל הגוף באותה תנוחה, אז הרבה פעמים הגענו להתנגדות, וגם אנחנו צריכים לבדוק מה מונע ממנו, כן, למה הוא לא זז, באיזה הגנות הוא משתמש, ולאן בגוף נפרק את החרדה. אוקיי, כשהמטופלים לא זזים, אנחנו לא יודעים לאן החרדה הולכת, ואז אנחנו צריכים לברר לאן החרדה הולכת, כי יכול להיות שהחרדה היא גבוהה מדי. או שהמטופל גם פשוט לא ברור לגבי ההליך, זה גם אופציה. אז אנחנו צריכים לבדוק האם אנחנו מזמינים את המטופל בהתאם למה שקורה, בהתאם להתנגדות שלו, בהתאם לדפוסים, או שאולי אנחנו בחרדה, אוקיי? או שאנחנו בהתנגדות עם מטופלים מסוימים, אנחנו צריכים לבדוק בעצם למה הטיפול לא זז. האם אנחנו בנעליים,
הרצון שלנו מניע את הטיפול, זה גם יגרום את זה שהטיפול לא יזוז, וזה מאוד מאוד תפוס. אוקיי, אז חלון הסבילות של המטופל, בעצם היכולת שלו, היכולת שלו להרגיש רגשות וחרדה, כמובן שונה בין כל מטופל למטופל. אם הוא יכול, אם מטופל יכול לדבר בחופשיות, אוקיי? אתם רואים מטופל שהוא חופשי לדבר, תוכן ברור בקשר לקשיים שלו, אז אנחנו רואים שהחרדה בשרירים הגדולים, זאת אומרת, יש מתח בגוף, וזה בעצם נקרא מסלול שהוא אפשר לעבוד איתו, חרדה לא גבוהה מדי, ויש יכולת גבוהה לבודד את ההשפעה של הרגש, זאת אומרת שרגשות עולים, המטופל יכול לבודד את ההשפעה של הרגש על ידי נגיד אינטלקטואליזציה, הוא מתרחק מהרגשות שלו, אבל יש לו יכולת גבוהה, ואז אנחנו נעזור לו להרגיש את הרגשות. אוקיי? אם הוא מתחיל לחפות סימפטומים של כאבי בטן, חולשה, סחרחורות, נעזור לו לבסט חרדה. עוד פעם, אז חוזר על עצמו באיזה הגנות, אנחנו ננסה לראות באיזה הגנות הוא משתמש. עכשיו, התנגדות שעובדת טוב, הרבה פעמים לא נראה סימנים של הגוף. אוקיי? המטופל יכול להיות בהתנגדות גבוהה, עוד פעם, או שהוא לא ברור לגבי ההליך, אבל הרבה פעמים אנחנו פשוט נראה אותו לא זז, יכול להיות מנותק. אז יכול להיות שהוא בחרדה גבוהה גם, או שפשוט ההתנגדות עובדת ממש ממש טוב. התנגדות שלא עובדת, אז אנחנו נראה גם חרדה שעולה, ועם רגשות, רגשות וחרדה עולים. אם המטופל מוצב בחרדה ונהיה חולה, אז כמובן אנחנו עוזרים לו לבסס החרדה, ולבסס הגנות יעילות יותר, ואז מתוך ביטחון להגדיל את היכולת שלו להרגיש רגשות באופן בטוח. אוקיי? אז כל מטופל אנחנו רוצים לראות איפה היכולת הגבוהה ביותר שאנחנו יכולים לעבוד בה. אנחנו יכולים לעשות את זה אך ורק אם אנחנו מזמינים את המטופל לעבוד. נגיד, מה הקושי שאתה רוצה לעבוד עליו היום, מה הרגשות שעולים, וככה אנחנו מגלים בעצם, אוקיי, איפה היכולת שלו, מה הוא עושה, הוא מתנגד, הוא מייחרד, אוקיי? ככה אנחנו יכולים לדעת. ושם אנחנו עובדים, שם אנחנו עוזרים. והדבר האחרון, שהוא סופר סופר חשוב, זה להקשיב להדרכות מהמטופלים. בעצם מה שהמטופלים אומרים לנו, זה, תעזרו לי במה שאני מראה לכם בכאן ועכשיו. אם אני לא זז, זה המקום שאני צריך עזרה בו. אם אני מראה התנגדות, אני מבקש שתעזרו לי איתה, כדי שאני אוכל להיות מי שההתנגדות מסתירה. אם אני לא מפוקס, אני מבקש מכם להיות ממוקדים, כדי שאוכל לעבוד בבהירות על המטרות שלי. אם אני בחרדה, אנא בדקו את רמת החרדה, ואל תניחו שהיא גבוהה מדי, בדקו איתי, יכול להיות שאני לא מודע לכך, אבל יכול להיות שאני יכול לשאת אותה, בכל מקרה, בדקו איתי ואני אגיד לכם, רק בבקשה, אל תחליטו על דעת עצמכם בלעדיי. אם אני לא משתף פעולה, אני לא עושה לכם דווקא, זו ההיסטוריה של הסבל שלי, וזה גם מה שאחרים מרגישים איתי. הראו לי מה אני עושה כדי שאני אוכל לחשוב על זה ולהיות בעמדת בחירה, לוותר על מה שגורם לי לנזק, עזרו לי להיות המוביל של חיי. אוקיי? אז זו הדרכה מהמטופלים. המדריכים העיקריים הם המטופלים. בגלל זה גם הצילום בווידאו מאוד מאוד אפקטיבי. אוקיי, אז זה השקופית האחרונה, אז כשאנחנו רואים את הטיפול, אז תנסו לראות את הטיפול ולהיות בעצמכם ככה מטפלים, אקטיביים. אז מה הסימנים מהמטופל להתנגדות? איזה התנגדות?